תודה רבה לירון. אני רוצה להזמין עכשיו את יעל צור, גברת יעל צור, גם היא תלמידה שלי. היא כתבה אצלי כאן בבר אילן את התזה שלה, עבודת המאסטר, על הבנות היהודיות בדמשק שעלו לארץ, הציוניות הראשונות בעצם, ואני אזמין אותה לדבר על נערות במערך ההפלה מסוריה. בבקשה. ערב טוב. מחקר אודות קהילת דמשק לא יהיה מושלם ללא חיפוש קולותיהן של הבנות וללא הניסיון לאתר את חוויותיהן. בזמן הקצר שלרשותי אנסה להביא לפניכם מעט מן הקולות הנשיים שבאו לידי ביטוי במסגרת מערך ההפלה מסוריה. בבואנו לחפש את הקולות הנשיים באותו מפעל מפואר של עלייה והפלה, עלינו לשאול את עצמנו כמה שאלות. מה היה תפקיד הבנות באותו מפעל? האם היו מובילות או מובלות? האם היו אקטיביות או אולי פסיביות? אולי היו פעם כך ופעם כך? כיצד התייחסה הקהילה לעליית הנערות? האם קיבלה זאת בברכה? האם תמכה ועודדה? אולי דווקא התנגדה? ננסה לענות על כמה מהשאלות הללו על ידי מסע קצר בזמן והתבקדות בשלוש נקודות זמן עיקריות, כאשר כל נקודת זמן מהווה גם נקודת מפנה. נקודת הזמן הראשונה עליה אבקש להתעכב היא תחילת שנות ה-30, עליית נערות במסגרת תנועת החלוץ. תשתית הפעילות הלאומית בדמשק הצמיחה מתוכה בשנת 1929 את תנועת החלוץ בעיר. הקבוצה המייסדת של התנועה מנתה צעירים בלבד, אולם השאיפה לצרף גם בנות לפעילות מתוך ידיעה כי אין עתיד לתנועה ללא שיתופן של בנות הייתה משותפת לכל החברים הצעירים. ואכן, במהרה הצטרפו גם מספר צעירות לתנועה. שתי מטרות עיקריות שמה לה התנועה. האחת, עלייה לארץ ישראל והתיישבות חלוצית, והשנייה, הענקת חינוך חלוצי אידיאולוגי הולם ברוח ערכי תנועת הפועלים לחניכי התנועה בארץ המוצא. וכך מתארת בזיכרונותיה אחת מפעילות התנועה הראשונות את מועדון החלוץ בדמשק ואת המקום המרכזי שתפס בחייה. מועדון החלוץ היה כנווה מדבר בחיי הקשים, פינה של עושר ושל שחרור שקמתי אליה במשך שעות העבודה הארוכות במאכול המתמשכים, ובה מצאתי עניין רב. לי ולכל חברותיי וחבריי באותם הימים הרחוקים ברוב היהודי בדמשק, היה החלוץ כן של חמימות וחלון לעולמות אחרים, שבהם אין פרעות, אין שיעבוד וניצול, שבהם היהודי הוא עצמאי, גאה ועובד אדמתו, והבת והבן שווים לכל דבר. בראשית דרכה התקבלה תנועת החלוץ בחמימות על ידי ועד הקהילה וההורים, שסמכו על ההזדמנות להעלאת המודעות הלאומית ולהתעוררות השפה העברית בקרב הצעירים. אולם חמימות זו התחלפה ביחס מנוכר כמעט, כאשר התבררה תכליתה האמיתי של התנועה, הכשרת צעירים לעלייה ולהתיישבות בארץ ישראל. המחשבה על אפשרות עזיבת ילדיהם את העיר ואת משפחותיהם לטובת בניין הארץ עוררה כעס וחשש בלב ההורים. אליעזר פסח, מראשוני חברי תנועת החלוץ בדמשק, מבטא זאת היטב בזיכרונותיו, וכך כתב: השאלה העיקרית שעמדה על הפרק אחרי חודשים מספר מייסוד האגודה הייתה מתי ואיך חלק מהחברים יוכלו לעזוב המשפחה ולעלות ארצה. ידוע שקשה מאוד להסביר להורים שהם רחוקים מכל העניין ולא יודעים מה זה ציונות ומה זה בניין הארץ, ויסכימו שילדיהם יעזבו את הבית, דבר שלא היה נהוג בכלל בדמשק שבן יעזוב את הבית על אחת כמה וכמה בת. למרות התקדים שהציבה תנועת מכבי בשנות ה-20, כאשר שיתפה בפעולתיה את הבנות לצד הבנים, נתקלו חניכי תנועת החלוץ בקיר של הסתייגויות וקשיים בשל הפעילות המשותפת. בעקבות התנגדות ההורים לפעילותן של הבנות בתנועה, היו נערות שנאלצו לשקר להוריהן בקשר לפעילותן בתנועה, היו מחפשות אמתלות ותירוצים שונים על מנת שיורשה להם לצאת בערבים. ההגבלות הקפדניות על צעדיהן של הנערות הפריעו לא אחת לפעילות התקינה של התנועה, כאשר נאלצו הללו לצאת באמצע ההרצאה או לתפוס מחסה, כאשר הוריהן הגיעו לסניף התנועה על מנת להשיבם הביתה. אחת מחברות התנועה כתבה בזיכרונותיה כי קרוביה ושכניה, ואני מצטטת, לא יכלו להאמין שיש מקום לאישה בפעילות ציבורית. ביניהם, כוונת ביקוריי במועדון הם הפגישות וטיולים עם הבחורים ותו לא. למרות ההתנגדות העזה שנבעה מחששם הגדול של ההורים וראשי הקהילה, המשיכו צעירות רבות לפקוד את ספסלי התנועה ולקחת חלק בפעילות הציונית המתחדשת בעיר. במקרים לא מעטים, סירובם של הורים רבים לאפשר לילדיהם להשתתף בתנועת החלוץ הייתה משותפת לגבי הנערים והנערות יחד. אולם דומה כי חששם של הורי הנערות היה רב יותר. הקהילה היהודית בדמשק הייתה בעלת תרבות מזרחית שמרנית, ושמירה קפדנית על צעדי הבנות הצעירות והבוגרות הייתה חלק אינטגרלי מתרבות זו.
אמנם, עובדה זו אינה עולה לכאורה בקנה אחד עם העובדה כי בנות רבות נשלחו לעבודה בבתי חרושת ובמפעלים מקומיים, ולעיתים עבדו בכפיפה אחת עם בחורים מסלמיים ללא השגחה. אולם יש לזכור, כי יציאת הנערות לעבודה נתפסה ככורח המציאות והייתה חיונית לקיומן הכלכלי של משפחות רבות. הפעילות בתנועת החלוץ לעומת זאת, שהתנהלה בשעות הערב, לא נתפסה כבעלת חשיבות המצדיקה את יציאתן של הבנות מביתן בשעות החשיכה. החשש מעליית בנותיהן שתביא לריחוקן הפיזי מהמשפחה, הביא לגל התנגדות חזק בקרב הורים רבים. אורך החיים הנהוג בקיבוץ שהקסים את הצעירים, עורר חרדה בקרב ההורים המסורתיים שחששו משליחת ילדיהם בכלל ובנותיהם בפרט למקום מרוחק בו מתנהלים חיים חקלאיים וחברתיים בשיתוף מלא. קבוצת החלוצים הראשונה שמנתה 6 צעירים שעזבו את ביתם ללא הודעה מוקדמת עלתה ארצה והגיעה לכפר גלעדי בשנת תרפ"ט. המהומה בעיר הייתה רבה. הורים מודאגים האשימו את חברי התנועה כי הם אלה שדחפו את בניהם לעלות ארצה בתקופת המאורעות הקשה וכי ביטחונם של בניהם נמצא בסכנה. אולם, משהגיעו מכתבים מהצעירים ובהם דיווחים אודות צביעות רצונם ועל תפקידיהם החשובים שהם ממלאים בהגנת הקיבוץ, המהומה שקטה. מהומה רבה יותר פרצה כאשר תנועת החלוץ העלתה מתוכה קבוצה מאורגנת של חלוצות להתיישבות בקיבוצים. יש לציין כי הדרישה להעלות את הבנות לארץ הגיעו מצידן של הבנות עצמן, חברות התנועה, שטבעו בכל פה שלא יגרה חלקן בעלייה החלוצית. הנערות הצעירות עזבו את בית הוריהן כשם שעזבו הבחורים לפניהם, ללא הודעה מראש וללא פרידה נאותה. הבריחה מהבית תוכננה בקפידה רבה עד הפרט האחרון. ההחלטה על העלייה לוותה בלא מעט כאב לב, ייסורי מצפון וחשש. וכך כתבה אחת העולות. האם נעזוב את הבית? האם נעזוב את ההורים לנפשם? האם נהיה עד כדי כך אכזריים? אולם ההחלטה נחושה והרצון היה אז לעלות והימה. אנחנו נשמש דוגמה ומופת לבאים אחרינו. את דרכן לארץ עשו בדרך רגלית אל עבר יישובי הצפון בארץ ישראל. הסכנה בה נמצאו הבנות הייתה כפולה. גם החשש כי תתפסנה על ידי השלטונות הערביים או הבריטים, וגם החשש לשלומן האישי מידי המבריחים. לאחר ששתי הנערות הראשונות הגיעו לארץ, התארגנה מהרה קבוצה נוספת של חלוצות צעירות לעלייה ארצה. התגובות בדמשק לעליית הבנות הייתה קשה מאוד. הרחוב היהודי היה כמרקחה עם היוודע דבר עזיבתן של קבוצת הנערות. הורים נזעמים הגיעו לסניף התנועה והטיחו בראשי התנועה האשמות קשות, דרשו את בנותיהם חזרה ואף הגישו תלונה במשטרה. 4 מחברי מרכז החלוץ נעצרו והובאו למאסר. כעבור מספר ימים נתקבל מברק מהבנות כי הללו הגיעו בשלום למחוף חפצן והמהומה הציבורית שכחה מעט. אולם, מבחינתן של הנערות העולות, הפרשה הייתה רחוקה מלהסתיים. אביה של אחת הנערות, רחל דאבול, סירב להניח לביתו והתעקש להחזירה לדמשק. הוא עזב את עיסוקיו ובעזרת המשטרה הבריטית התחקה אחרי עקבות ביתו. חברי קיבוץ נען, שם שהו הנערות העולות, הבריחו אותן לקיבוץ גליל ים, בתקווה כי לא תימצאנה שם. חברי מרכז החלוץ בדמשק חששו מאוד מחזרתה של אחת הנערות לדמשק, מה שעלול לפגום ביוקרת התנועה ובפעילותה החלוצית. חברי התנועה פנו לרב עוזיאל בבקשה כי יחתן אותה וכך תוכל להישאר בארץ. הרב עוזיאל נענה לבקשת חברי התנועה וערך לה חופה וקידושים כדת עם אחד מהבחורים בקיבוץ. אולם אביה של רחל היה נחוש להחזירה לדמשק בכל מחיר, נישואיה בוטלו ובעל כורחה הוחזרה לעיר. ניתן לסכם תקופה זו ולומר שבמשך שנות ה-30 וגם בתחילת שנות ה-40 המשיכה תנועת החלוץ להעלות צעירים ארצה וביניהם גם בנות לא מעטות, וזו למרות התנגדות לא מעטה מבית. יש מקום להניח כי עלייה לארץ יכלה להוות במקרים מסוימים מפלט לנערות ממשפחתן או מהגורל שחיכה להם מדמשק. ממקורות שונים עולה כי נערה שאורסה כנגד רצונה ביקשה בעזרת תנועת החלוץ לברוח לארץ ישראל, וכן נערה אחרת שהוקטה על ידי אביה ברחה מביתה והגיעה אפילו לארץ. מקרים היכולים להעיד כי בנוסף לאמונה בצדקת הדרך החלוצית, היווה הרצון לחופש אישי זרז לא מבוטל לרצונן של הבנות לעזוב את בית הוריהן בדמשק. נקודת מפנה ביחס הקהל, ביחס הקהילה לעליית הבנות אפשר לראות בשנת 1943. בקיץ 41 נקלעה הקהילה היהודית בסוריה למצב רגיש ומסוכן בתוך מערכת קשרים מסועפת בין השלטון הבריטי, הצרפתי והערבי המקומי. מצבה של הקהילה, לא רק הביטחוני, אלא גם הכלכלי והדתי, היה בשפל שלא ידעו כמותו. אדישות רבה פשטה בקרב הקהילה ובקרב הנוער בפרט בכל הקשור לשאלת ארץ ישראל ולעלייה. הקהילה היהודית, שידעה היטב פעילות ציונית מהי, נלחמה כעת למען הישרדותה, הייתה עסוקה בקיום היומיומי ולא נפנתה לעסוק בשאלות קיומיות בכל הקשור לעתידם בדמשק. פעילותה של תנועת החלוץ הצטמצמה מאוד וכמעט שלא נשאר זכר לפעילותה המפוארת בתחילת שנות ה-30.
על פי תיאורם של שליחי הסוכנות שביקרו בדמשק, מצבן של הנערות היה קשה. מלבד הקושי הכלכלי והעזרה שנדרשו לתת לפרנסת המשפחה, נוספה גם בעיית החופש האישי המוגבל, עולם תרבותי צר ביותר ועתיד בעל אפשרויות קידום מגבלות. עבודתה של הנערה הצעירה, לעתים עד 14-15, כתף אחד עם בחורים ערביים, המשיכה להדאיג את העוסקים בפעילות עברית בעיר, לאחר שמקרי התאסלמות נמשכו. מתוך חשש לביטחונן של הנערות, ובמקביל גם דאגה לשמן הטוב, נאסר עליהן לשהות מחוץ לביתן בשעות החשיכה. בשנת 1943 הגיעה רחל ינאית, שעמדה באותם השנים בראש חוות הלימוד בירושלים, לסוריה ולבנון, במטרה לקבץ 50 נערות ולהביאן ארצה למשקי הפועלות. בעקבות הסגר הימי וחוסר האפשרות להביא עולות מאירופה, נותרו משקי הפועלות בארץ ריקים, וביוזמת ועד הפועלות הוחלט להביא את הבנות מסוריה ולבנון. לאחר שהיו בידה 50 סרטיפיקטים שניתנו למידי הנריאטה סולד, הגיעה רחל ינאית לדמשק כדי לקבץ בנות המתאימות להכשרה חקלאית במשקי פועלות. קבוצת הגיל הרצויה הייתה של נערות בגילאי 14-16, בבריאות טובה ובעלות 7 או 8 שנות לימוד. על פי זכרונותיה, התקבלה רחל ינאית בשמחה על ידי ראשי הקהילה בדמשק, שהכירו מיד בחשיבות הדבר עבור בנותיהם, והבטיחו לסייע בכל הנדרש בארגון נערות המיועדות לעלייה. ינאית הציגה את שליחותה בפני הנערות שלמדו בכיתות הגבוהות בבית הספר אליאנס, ודיווחה על התרגשות רבה בקרבן, וכך היא כותבת. כבר בביקורי הראשון הודענו לבנות בכיתות הגבוהות על רעיון העברת הבנות להכשרה וללימוד בארץ ישראל. וכאשר נשאלו הבנות אם תרצנה לעלות, הורמו כל הידיים גבוה גבוה מתוך התלהבות. החברה היהודית בדמשק, בדומה לסביבתה הערבית, שמרה בקנאות על צניעות בנותיה. הגילאים הבעייתיים שהצריכו שמירה הדוקה יותר על הנערות היו גילאי 14-18, שנות התבגרותה של הנערה. רוב המקרים של התאסלמות נערות צעירות או הידרדרותן המוסרית הראו בטווח הגילאים האלה. מקרי ההתאסלמות וההידרדרות, הגם שמעולם לא היוו איום של ממש על קיומה של הקהילה, הטרידו מאוד את ראשי הקהילה, כמו גם את ההורים כמובן. דאגת ההורים לילדות צעירות יותר שטרם הגיעו לגיל ההתבגרות לא הייתה דומה לדאגה לנערות הבוגרות. גיל הנישואים הממוצע היה בסביבות 17-21, כך שלאחר נישואיה נפסקה הדאגה לכבודה של הבת והחשש כי תצא לתרבות רעה. סביר להניח אם כן, כי הרעיון של רחל ינאית לקחת תחת חסותה נערות בגילאים הבעייתיים ולהביאם ארצה למסגרת לימודית מצאה חן בעיני ראשי הקהילה, כי זה היה פתרון טוב להחקת הבנות מהרחוב הערבי ומהשפעות האפשריות. ייתכן כי עובדה זו יכולה להסביר את ההיענות החיובית והמיידית של ראשי הקהילה לרעיון הבאת הנערות למשק הפועלות. ההורים לעומת זאת קיבלו את העניין ברגשות מעורבים. שליחת נערות צעירות הרחק מהעיר הערבית תחת פיקוחה של רחל ינאית אכן יכולה להיות הקלה מסוימת. רעיון משק הפועלות, למרות שהכשיר את הנערה לעבודה חקלאית, רעיון שלא כל כך התקבל על ידי יהודי דמשק, לא נראה להורים מאיים כמו הקיבוץ. במשקי הפועלות המטבחים היו כשרים ולא עבדו בשבתות. ולמרות זאת, שליחת הבנות נעשתה בלב כבד, מתוך כאב אמיתי ודאגה טבעית של הורה שנאלץ להיפרד מילדו. על הצער הגדול שבעזיבת הנערות את ביתן ומשפחתן ועל הכאב שנגרם הן למשפחות והן לנערות, מעיד הסיפור הבא. לאחר שהגיעו הבנות ארצה ופוזרו בין משקי הפועלות, סיפרה אחת המדריכות במשק בורוכוב כי מדי פעם היו הנערות הסוריות פורצות בבכי קולקטיבי, ואף הסבירו לה כי עכשיו בדמשק כל האמהות יושבות ובוכות עלינו, וגם אנחנו צריכות לבכות. נקודת הזמן האחרונה, המהווה גם נקודת מפנה ביחס הקהילה לעליית הבנות, אותה אבקש להזכיר, היא עליית הילדים הגדולה, או כפי שידועה בשמה עליית האלף. עד שנת 1944, אנשי מוסד עליית הנוער סירבו מכל מיני סיבות להפנות משאבים וכוח אדם בטיפול בילדי סוריה ולבנון. המפנה הראשון בהתגייסותה של עליית הנוער לטיפול בילדים אלה היה בעקבות פגישתה של הנריאטה סולד עם מספר נערים יהודים שהפילו לבדה מדמשק ונקלטו בקיבוץ אפיקים בשנת 1941. הילדים שבעה במספר, בגילאי 13-14, עזבו את בית הוריהם בדמשק והפילו בכוחות עצמם אל עבר יישובי הצפון. כשבוע ימים היו בדרך, עברו תלאות רבות והגיעו לשערי הקיבוץ פצועים חבולים תשושים מעמל הדרך. לאחר שלושה חודשים בהם שהו הנערים באפיקים, נאותה הנריאטה סולד להיפגש עם שבעת הנערים. פגישתה עימם הייתה רוויית רגשות, ובסופה נרתמה למצוא להם מקום באחד ממוסדות עליית הנוער. מנחם לוזיה, יוצא דמשק, היה כעת חבר קיבוץ אפיקים והיה פעיל בארגון הבאתם של ילדי סוריה, סיפר על הפגישה הזאת. וכך הוא כותב, היא נפרדה מהילדים בבכי, ואני שומע אותה אומרת, גולה גולה, מה עשית לילדי ישראל? ואחר כך הפנתה מבטה אליי ואמרה, מנחם, אלה ילדינו, עזור לנו בקליטתם. ההחלטה התקבלה ומשאבים הופנו גם לכיוון דמשק במטרה להעלות את ילדי העיר לארץ.
השליחים הציונים שהגיעו לדמשק עמלו קשה מאוד כדי לשכנע את ההורים להפקיד בידיהם את בניהם ובנותיהם. הקיבוץ, שהיה מאז ומתמיד לאימתם של ההורים, המשיך להרתיע רבים אשר היססו רבות אם להתיר לילדיהם להגיע למקומות אלו. המכתבים שהגיעו מהילדים שכבר נקלטו בקיבוצים הצביעו על אורח חיים שאינו מקפיד כלל על שמירת שבת וכשרות, רק הוסיפו לרתיעת ההורים. אולם בין אם ראייה עתידית מפוקחת או בין אם רצון להקל את קשיי הפרנסה, נאותו בסופו של דבר ההורים להפקיד את ילדיהם הצעירים בידי שליחי הסוכנות והמוסד לעלייה ב'. השיירות המאורגנות שהביאו את עליית האלף מנו בתוכן גם מספר לא מבוטל של ילדות צעירות. על הקושי הרב בארגון עליית הילדים והבנות בפרט, מספר יהושע רבינוביץ' בהרב בין המארגני השיירות. וכך הוא כותב: כאן צריך להוציא ילדים, משפחות ובייחוד בנות מתוך הבתים. מי מוציא אותם? מי אנחנו? מי אנוכי ומי רבקלה ומי מושיע דקי אשר ניכנס הביתה ונאמר בואו איתי? על סמך מה ייתן לך האב את הבת? וכאן מתבקשת השאלה, כיצד נאותו הורים בסופו של דבר לשלוח את בנותיהם בידי שליחים ציונים? הלא מדובר באוכלוסייה שהקפידה במשך דורות לשמור על הבת בפיקוח צמוד של הורים. הפעילות הציונית בדמשק לא שינתה לחלוטין את המסורת הקפדנית הקשורה להשגחת הבנות. העובדה כי בנותיהן פעילות בתנועה חלוצית המעודדת אותן לעזוב את בית ההורים ולהיקלט במסגרת קיבוצית בארץ לא מצאה חן בעיני רוב הקהילה. והנה לפנינו תופעה חריגה בהחלט בנוף היהודי דמשקאי. הורים מפקידים את בנותיהם הצעירות והבוגרות בידי שליחים ציונים מתוך ידיעה ברורה כי הללו תגן על הקיבוצים על כל המשתמע מכך. מה גרם לשינוי זה? דומה כי התשובה לשינוי התודעתי תמונה למעשה במספר גורמים שחברו זה לא זה. ברשותכם אני אתמצת אותם בקצרה. בקצרה. הגורם הראשון, הגנה על הבנות מפני השפעת הרחוב הערבי ומהמצב הביטחוני. שכנועיהם של השליחים הציונים כי בארץ הבנות תהיינה חופשיות מפני סכנת התאסלמות והתרועות עם צעירים ערביים ותהיינה מוקפות באוכלוסייה יהודית בלבד, היוותה זרז בהחלטתם של הורים לשלוח את בנותיהם לארץ למרות החששות. העלאת הבנות אם כן נתפסה כפתרון להצלתן ולהחקתן מהרחוב הערבי והסכנות התמונות. גורם נוסף, הקלה כספית. אחד מערוצי השכנוע שנקטו בהם השליחים היה המניע הכספי. שליחת ילדים להתחנך בארץ יכולה להקל בצורה משמעותית על משפחה מטופלת בילדים רבים וחיה בצמצום רב. בהקשר הזה אפשר להעריך כי שליחת ילדים וילדות צעירים שלא לקחו חלק בפרנסת המשפחה הייתה אב משמעותית יותר. טיעון זה יכול להוות הסבר חלקי בלבד על הנכונות לשלוח בנות צעירות מאוד, כמו גם בנים, למרות הסתגויות העבר. גורם נוסף, שליחת הבנות לארץ כפתרון זמני בלבד, או במקביל שליחתן בגפן עד אשר שאר המשפחה יבואו בעקבותיהן. כך או כך המסקנה ברורה, ייתכן מאוד שהיו הורים ששלחו את בנותיהם לארץ, לא התכוונו להשאירם במסגרת החינוך הקיבוצי תקופה ארוכה, אלא לתקופה זמנית עד אשר הם יבואו ויקחו אותם איתם, או שהבנות תחזורנה לדמשק במידה וישתפרו התנאים שם. והגורם האחרון, והוא לדעתי הגורם המעניין ביותר, זה הפשלת הרעיון הציוני בדמשק. המפגש של קהילת דמשק עם תרבות המערב בסוף המאה ה-19 פתחה צוהר לחדירתם של רעיונות חדשים לתרבות המזרחית מסורתית. רוחות אלה הביאו בכנפיהם ערכות מושגים וערכים חדשים שנקלטו בצורה זו או אחרת בקהילה היהודית. הקהילה למדה להיפתח אל עבר רעיונות חדשים. גם התנועה החלוצית הייתה רוח חדשה. עלייתן של בנות במסגרת התנועה בשנות ה-30, הגם שעשתה גלים רבים לשעתה, מהווה את אחד מסימני הדרך באותו תהליך ארוך בו הבשילה התודעה הציונית בקרב בני הקהילה. עליית החלוצות הכשירה ולו במעט את לבבות היהודים על האפשרות הגלומה בקיבוץ כאורך חיים גם לבנותיהם. בואה של רחל ינאית לדמשק בשנת 1943 על מנת לקבץ אליה נערות שיעבדו במשקי פועלות והצלחה הרבה לזכתה, המשיכו את תהליך הכשרת הלבבות וסימנו עוד שלב בשינוי התודעתי שעברה הקהילה היהודית בדמשק בקשר לשליחת הנערות לבדן וקבלת הרוח החלוצית כאורך חיים אפשרי. ראינו אם כן את השינוי שחל בקהילת דמשק בנוגע לעליית הבנות, החל מהתנגדות לעליית החלוצות בראשית שנות ה-30, דרך תמיכה מאוססת בשנת 1943 ברעיונות משקי הפועלות, וקלה בשליחה מרצון של בנות צעירות ובוגרות לקיבוצי ארץ ישראל בשנים 1944-1945. אינני יכולה לסכם הרצאה אודות נשים במערך ההפלה ועלייה מדמשק ללא להזכיר את שושנה פסח, לימים שושנה לוזיה. למען הדיוק ההיסטוריה אציין שהייתה זו שושנה הבחורה הראשונה שעלתה ארצה במסגרת תנועת החלוץ. שושנה עלתה ארצה בשנת 1930, לאחר הפצרות הוריה חזרה לדמשק, ואילו בשנת 1932 עלתה שוב. צר לי כי לא יכולתי במסגרת הזמן שהוקצבה לי לספר את סיפורה. סיפורן המרתק של שושנה פסח, של החלוצות הראשונות ושל יתר הנערות שהפילו מדמשק, משקף את סיפורן הייחודי של בנות דמשק, סיפור שראוי לו להשתלב בנרטיב ההיסטורי של קהילה זו. תודה רבה.
תודה רבה ליעל. אני רוצה לומר לכם, אנחנו תכף נעשה הפוגה של שיר אחד. קצת סבלנות, המושב הזה הוא קצת מתארך, אבל ראשית, לפני השיר, אני רוצה לומר שיושב בינינו חלוץ חוקרי יהודי סוריה, וזהו דוקטור נחום מנחם שיושב איתנו כאן. אני חושב שמגיעות לו מחיאות כפיים. עבודת הדוקטורט שלו בין הפטיש לסדן על יהודי סוריה בין שתי מלחמות העולם היא בהחלט דבר שראוי שאם תוכלו תעיינו בו. הוזכר כאן אלי כהן, עליו השלום. אני כבר אומר שבחודש מאי, שלישי במאי, אנחנו נקיים כאן ערב לזכרו של אלי כהן. כל מי שנרשם כאן הערב, מן הסתם יקבל הודעה לאימייל על ההזמנה לערב הזה. כולכם מוזמנים לכבד את זכרו.